כשהשתחררתי, הרגשתי שאני רוצה עבודה משמעותית, וגם מאוד עניין אותי חיי קבוצה וחברה, אז הרגשתי שזה המקום. החלטתי לבוא למעל במגדל, וזו הזדמנות שהיא מיוחדת, גם לעשות עבודה מועדפת, גם להכיר את הדרום, גם לעבוד בקטיף, וגם ללמוד תוך כדי קורס הדרכת טיולים. אני בן אדם שממש אוהב את השטח, אני חייבת להיות בחוץ עם השדות, עם הטרקטור כל היום, אז זה בול בשבילי. אני חושבת שהתוכנית מאוד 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 עוזרת לחוות חוויות נורא נורא חזקות ולהביא לעצמך עוד הרבה הרבה גוונים שלא היית מקבל אותם באף מקום אחר. התרומה של החבר'ה של השומר החדש באזור היא גדולה, כי קשה למצוא חבר'ה צעירים שיבואו לעבוד פה באזור, ומבחינתנו זה אפילו קרש הצלה. מעל במגדל זה תוכנית שקהל היעד שלה הוא חיילים משוחררים, בוגרי שירות לאומי, חבר'ה שבאים כולם ביחד במטרה לעבוד בחקלאות, להרגיש את האדמה, לחיות חיי קהילה, חיי קבוצה. החיים בקבוצה מדהימים, באמת, אנשים ממש טובים, לא יכולתי לבקש קבוצה יותר מדהימה. קורס הדרכת טיולים שזה מקצוע לכל דבר בחיים. אתה גם עובד את האדמה ומניב פירות וגם תוך כדי לומד על הארץ והולך ומטייל. ובסיום התוכנית מקנה לחבר'ה תעודה של מדריך טיולים, תעודה שהיא מקצוע לכל דבר ועניין. בעיניי זה חיבור שהוא הכרחי וחשוב. המלחמה האחרונה בנחל עוז הייתה מאוד דרמטית. בעקבות זה נשברה פה הרוח. חבר'ה של השומר החדש נכנסו לכאן בשלב מאוד קריטי, חברתית ותרבותית, ומורלית הקיבוץ התחיל להתאושש, בין היתר גם בגללם. לראות חבר'ה צעירים על המדרכות, אחרי שאתה בא משבר כל כך גדול מצוק איתן, זה משהו שאי אפשר לתאר אותו במילים את ההרגשה הזו, זה מאוד מחמם את הלב. הם פותחים את הראש בנושאים שקשורים לציונות ויהדות והתנהלות כלכלית והכוונה לאקדמיה וייעוץ תעסוקתי. זה בעצם נחיתה נורא נורא רכה לשחרור. גם חוויה משמעותית, גם כלים לחיים וגם כלים מקצועיים שאפשר לרוץ איתם קדימה.